בהצלחה, כל טוב, כל טוב. כל טוב גיל, בהצלחה. זק באמץ. עשה לנו שם איזה משהו, תחריב את עזה. ג'ונם!
תשמע, ג'ונה, מה אני רוצה להגיד לך שלום. להחליף אותי? מה? אה? צריך ללכת? אני, נראה לי אני צריך ללכת עם משה עכשיו. אתה הולך איתו? אני הייתי חייב להחזיר את הדברים, את התאורה. היום? עכשיו. יואו, הוא אמר, תחזור מוקדם. מה הוא אמר? מה אתה רוצה לצלם אבל? לא, בעיקר את סיפור, אבל עכשיו אין לנו בטריה, אז מפה צריך לתפוס אותה. רגע, תכף היא עולה. היא עולה? שנייה, אם אתה נותן אותם דחוק, אני אשאר על זה, אין לי בעיה. Oh.
הספר.